שלום לכם הצופים, מפגש אקטואליה. אני אליהו בן און, כמו בכל שבוע. אנחנו כאן באולפן בירושלים, שמחים לארח אורח מתחומים שונים של החברה הישראלית, לדבר על הנושאים המרכזיים, המעניינים, המרתקים. אנחנו היום רוצים לדבר על החברה הישראלית. לצורך העניין, הזמנתי מומחה בעיניי לחברה הישראלית, ואני אומר עכשיו שלום באולפן בירושלים ליואל מרשק. שלום יואל. בוקר טוב. ברוך הבא לאולפננו, נציג אותך לצופים. השם מרשק זה שם חזק מאוד בגלל בני מרשק, שהיה אבא שלך, פוליטרוק של הפלמ"ח. אבל אתה יואל עשית הרבה מאוד דברים מעניינים, היית מג"ד שריון במלחמת ליטני בלבנון ב-78, היית נמר בתעלה, לחמת, התגייסת לצה"ל, אבל בעיקר אתה איש פעילות החברתית. הגדרנו אותך פעם ראש האגף למשימות מיוחדות בתנועה הקיבוצית, ומאז המון דברים מניעים אותך. אתה אפילו הצעת שנקרא לך המעורר, מלשון האדם המאיר את כולם, בתחומי התיישבות, ביטחון, סולידריות. כל ההגדרות האלה מקובלות עליך, יואל? כן. ראש אגף המשימות בתנועה הקיבוצית הייתי במשך 25 שנה. מפעל מאוד חיים. מאוד גאה בזה. כן. וזה ניכר ברישומו עד היום. אתה נולדת וחבר קיבוץ. קיבוץ גבעת השלושה. שנמצא לא רחוק מראש... בין פתח תקווה לראש העין. ראש העין, מרכז הארץ. מרכז הארץ. על שם שלושה שנפלו בטח, מתי? נפלו בתחילת שנות ה-1910-15, כאשר הם התנדבו, נתנו את עצמם לצרפתים, לקחו אותם לסוריה, כי החבר'ה מהשומר, ההגנה, הגנה עוד לא קמה, שברו על היהודים והיכו בערבים, וצרפתים דרשו את השמות שלהם. ולקחו, הם התנדבו בשם החברים שלהם, הבטיחו להם משפט, משפט הוגן, ובסוריה תלו אותם, ועל שמם קראו את הקיבוץ. מתי נוסד הקיבוץ? בשנת 1925. זה מוותיקי התנועה הקיבוצית במדינת ישראל. נכון. בוא נתחיל לדבר על הנושאים האקטואליים שלשם זה אנחנו הזמנו אותך. נתחיל עם הנושא הראשון שקשור בחיילים בודדים בצה"ל, בחיילים שבויים, בחיילים נעדרים. הנושא הזה קרוב ללבך. ספר מה אתה עושה בתחום הזה. שמע, הדבר הכי אחרון שאני עוסק בזה, אולי אני אפתיע אותך, ביום שישי הבא יש יום זיכרון ל-45 שנה למותו של אבא שלי. ואנחנו מציינים את זה בסיור באזור דרך בורמה, קרבות השח, חטיבת הראל, והיות הוא היה הפוליטרוק של הפלמ"ח. אולי תגיד עוד מילה על אבא בכל זאת. אמרנו הוא היה הפוליטרוק של הפלמ"ח. פוליטרוק זה קצין חינוך. נכון, אבל ככזה, לדוגמה, כל לילה לפני היציאה לקרב הוא היה נוסע אחרי שהמג"ד, המפי, נותן את הדריך לקרב. ב-48. נכון, היינו נותנים לו להשמיע את המסר, מדוע אנחנו הולכים להילחם תוך כדי סיכון נפש. זה היה עושה בלילה ויוצא לקרב איתם. יצא ל-80 קרבות, וביום הוא היה קובר בקריית ענבים את החללים של ליל אמש. וגם כותב. נכון. עכשיו, אנחנו עושים ביום שישי הבא, יום זיכרון, שים לב, הפלמחניקים, אם תלך לבית הקברות בקריית ענבים, תמצא חבר'ה בני 17, 18, 20. החללים של 48. נכון. החבר'ה האלו באו, או שהם באו, עזבו את הלימודים שלהם, הוא היה עובר בבתי ספר, מגייס אותם, או חבר'ה שנחתו ישר מהאונייה, ישר לקרבות. למשל, זה דבר מאוד ידוע בלטרון, שאריק שרון נמצא, היו שם חבר'ה חיילים שרק ירדו באונייה, בקושי החזיקו את הרובה. אבא שלי עבד איתם על הנושא הערכי המוסרי, מדוע אנחנו יוצאים, הלהיב אותם כעוגן, גם קבר את חלקם, מי שנפגע במלחמה, והוא מאוד מאוד טיפח את האנשים שירדו מהאונייה, והם היו חיילים בודדים. הם ישר התגייסו, קיבלו מספר תעודת זהוי עם התגייסות לצבא, וגם כשהשתחררו,
לא להם פה משפחות. כן. הם באו מחוץ לארץ, נקראו חיילים בודדים. זה דור התקומה. רגע, אנחנו הזמנו ממחווה אלון 150 חיילים ליום שישי הבא, הם הצטרפו אלינו באותו יום לסיור, הם ישמעו מי זה היה אבא שלי, מה היו עלילותיו בתחום הזה של טיפול בחיילים בודדים לעת הקרבות מלחמת השחרור, ודור לדור רבי העומר, הם יעשו סיור בדרך בורמה, יראו את הדרך שבעצם אפשרה להעביר את ההספקה לירושלים הנצורה, ובכך הנה יש לך סמל כן. לאותם פעולותיו של אבי. המילה סולידריות היא מאוד מרכזית, גם בחינוך שלך וגם בעשייה שלך. תשמע, זה הביטוי לערבות הדדית. אני רוצה לגעת בנושא השבועים. אני מאוד פועל עם המשפחות בנושא הזה. בעבר עם משפחת גלעד שליט, לאור בקשתם. במשך קרוב לארבע שנים מאוד מאוד ליוויתי אותם ופעלתי בתחומים של המאבק הציבורי. הצלחנו לגרום לכך שגלעד שליט היה בעצם בן של כל משפחה בישראל. אם היו הפגנות על יד בית ראש הממשלה ברחביה, אתה עם הטנדר שלך היית מופיע. לא רק, כמו צריך לארגן את זה, גם לאורך גבולות, לחסום את נתיבי המסעות והאסירים, ביקורי האסירים של ברצועת עזה, כדי ליצור לחץ. על שני הצדדים לממש. כלומר, שהמשפחות נסו לכלא רמון או נכון. נפחה, אז אתה... כן, באותו דבר חוזר על עצמו עם שתי משפחות היום, משפחת מנגיסטו ומשפחת אורון שאול. לגבי משפחת מנגיסטו, אני רוצה לומר שמאוד חבל לי שהפך להיות מעין מאבק ברובו של בני העדה, בני העדה האתיופית, ולכן אני מאוד מאוד התגייסתי. יש לי בן מאומץ אתיופי, כבר שהשתחרר מהצבא, יש לי ארבע בנות ובן אחד מאומץ. אתה מרגיש שהחברה הישראלית לא מספיק מזדהה עם המאבק של המשפחה למען שחרורו מעזה? בוודאי. אני עכשיו הובלתי את המסע הזה של האתיופים לאור בקשתם, עם הרכב שלי, עם הרמקולים, לפני שבועיים את המסע של האתיופים בתוך תל אביב, כמחאה על ההריגת בחור שלהם על ידי שוטר. עוד לא נגמרו החקירות, אז אני לא רוצה לשפוט שום דבר, אבל יש להם תחושה קשה מאוד, קשה מאוד. החברה הישראלית, לפי דעתך, לא קלטה את העולים מאתיופיה? בזרועות פתוחות? אנחנו ארץ של תרבויות שונות. אנחנו דווקא כמדינה מאוד סייעו בעלייה של האתיופים, רק עכשיו לאחרונה, מנסים להעלות את האחרונים. הגיעו לפני איזה שבוע, שבוע וחצי. אבל אתה שומע מהם תחושה של קיפוח כן. ועלבון. התחושה הזאת ישנה. אמנם בכל משרד ממשלתי יש צוות שמלווה את קליטת האתיופים. אפילו במשטרה מאוד רגישים לזה, אני מכיר. אבל התחושה הזאת ישנה. ואני רואה את מספר האנשים שבאים גם במשפחת מנגיסטו, גם יוצאים איתנו לרחוב. אנחנו מעטים. אתה חריג בהקשר הזה, אבל זה שהם פוגשים אותך, צבר, קיבוצניק, בין ההתיישבות, שאביו היה ממקימי המדינה, זה כן מחמם את ליבם? מאוד, מאוד, אנחנו בקשר כל הזמן, ובודקים מה עושים ומה לא עושים, ואני גם מלווה אותם בפגישות, אם זה לשרי הקבינט, עם המתאם וכדומה. החברה... אני רוצה לציין משהו לגבי משפחת, כן. משפחה השנייה שאני איתם בקשר הדוק, רק ביום שישי האחרון, כל שבועיים שלושה נמצא בביתם. משפחת החייל החטוף, אורון שאול, חייל גולני מצטיין, שמזה קרוב לחמש שנים, באז מבצע צוק איתן, הוא נמצא בידי החמאס. אבל הוא מוגדר חלל. לצערי הרב, הוא מוגדר על ידי המדינה כחלל. המשפחה לא הסכימה לעשות שיבה, לא הסכימה לפתוח קבר, מפני שאף אחד לא יכול להביא עדות שהוא חלל. הם מאמינים שהוא בשבי? שהוא כן. חי? המשפחה פנתה לבגז לקבל את כל התזכירים של המדינה, מדוע הגדירה אותו כחלל. בפגישה שלי אישית עם הרב פרץ, שהוא הרב הראשי של צה"ל, שנתן בסוף את ההחלטה, את הגושפנקה, שהוא חלל, הוא אמר לי את המשפט שאני לא אשכח. זה מה שאמר לי קצין רפואה ראשי. קצין רפואה ראשי לא הסכים להיפגש,
ועד היום הייתי עם המשפחה פעמיים בבגץ, כאשר הם תבואו מהמדינה לדעת מדוע, איפה העדויות שהוא חלל. כל פעם כשהמדינה באה והציגה את הדברים שלה, המשפחה ואני יצאנו החוצה ואחרי זה חזרנו. החלטת בגץ לפני שבוע ימים הייתה, אמרה כך, המשפחה התראה למה היא לא קיבלה את כל העדויות. אגב, בהתחלה בגץ קבע מגשר את גרוניס, זה שהיה נשיא בית המשפט. אשר גרוניס, כן. נשיא בית המשפט העליון. אז מה ההגדרה של היום לפי מה שאתה מבין? רגע, הוא נדאם שהוא שמע את שני הצדדים, הרים ידיים, החזיר את התיק לבית המשפט ואמר, אני לא מסוגל לגשר בין הצדדים, הבין שמשהו פה תקוע. בית המשפט אמר שני דברים. אחד, דחה את העתירה ואמר, כי מה שהצבא יכול לתת, והמשפט נתן. החשוב שאתה והמשפט הכי חשוב, שבית המשפט אומר, עדיין לא ברור מה עלה בגורלו של רון שור. הבנתי. אז אתה בעניין הזה תומך. כשבית המשפט אומר דבר כזה, כן. מה המשפחה יכולה לחשוב? הרי המשפחה מחויבת, לא רק שמחויבת, זאת זכותה. אם אין לה עדות שהבן חלל מת, היא בטוחה שהוא חי. אגב, אין עדות שהוא חי. אבל אי אפשר להאשים את המשפחה ואת כל הפעילים סביבה, זאת משפחה גדולה, שהם חולמים, עוזים, לא יודעים על מה מדברים. הנה בית המשפט קבע שאין עדות, יש ספק ודאי שלא ברור, ברור. מה עלה בגורל. ואתה הולך עם המשפחה. בהחלט. אין דינה של משפחת שאול כמשפחת גולדין בהקשר הזה. נכון. גולדין בעצם יש להם קבר, חלקי גופה, הם רוצים את כל הגופה במלואה, רוצים להביא אותה בצדק לבית הקברות. זה לא רק נוהג, זה חובתם, זה זכותם, והם נאבקים, והם פועלים יותר באופן עצמאי. כן. מאוד לפעמים קשה למשפחת שאול לשמוע שמגדירים את שני החיילים באותו מצב, שתי גופות. אנחנו לא רואים את אורון שאול כגופה. יש הבדל גדול במאבק, ואתה יודע איזה עוד הבדל גדול יש. ואני אגיד לך מה ההבדל. כן, מה הוא? הרי אנשים מסרבים לעסוק, אין עוד עסקה, אין מסע מתן על עסקה. אבל שיהיה מסע מתן על עסקה, ברור לחלוטין שיהיו חילופי שבועים. ברור, נקבע נורמה. יהיו חילופי שבועים. אז 80% תמכו בעסקה אצל גלעד שליט. היום 80% נגד חילופי שבועים. משפחת אורון שאול, חד וחלק, מוכנים שמדינת ישראל תשלם אפילו מאות של שבועים, הרי יש לנו 17,000 מחבלים בתי הכלא, לשלם מאות של מחבלים בעבור קבלת אורון שאול. אתה יודע מה, אני אגיד לך בשקט, והם לא אומרים בכל רם, גם משפחת מנגיסטו מוכנה והוא חי. כן. ויש לנו עדויות שהוא חי, אנחנו יודעים את זה, שאברה מנגיסטו עבר מרצונו והוא חי. משפחת גולדין, לא מוכנים לשמוע. ברור, אז יש הבדל בין המשפחות. בוודאי. כן, יואל, נתקדם בנושאים שאתה עוסק בהם. הפליטים, מבקשי העבודה, המסתננים, כל אחד מגדיר אחרת את אותם אפריקאים שהגיעו לדרום תל אביב. אתה פעיל גם בתחום הזה. מה, אחד המדדים, יש לי שני מדדים לפעול, כמעט כל שבוע אני מקבל המון פניות, תחום הנכים, התיישבות, בנושא הפליטים, המדדים שלי הם כאלו. במקום שדרוש, יש כמעט תחושה של הצלת חיים, אנשים בסכנת חיים, במקום שאין אנשים אחרים. בנושא הפליטים, הייתה בעיה, אני נקלעתי לנושא הזה, נשאבתי לתוכו, הייתה תחושה שעוד רגע מלאים על המטוס. כמה יש היום בישראל? בישראל יש שם קרוב ל-40,000 פליטים. חלק מהם בודדים עברו למקומות אחרים חוץ מדרום תל אביב? למשל, אתה סיפרת לי רובם, על רגע, משפחה שנקלטה. כן, רק לאחרונה, לפני שבועיים. כן. לפי פנייתם, אגב, קודם כל, אני צריך לך באופן כללי בנושא הפליטים היום, מצב מאוד לא טוב. אצלם? לא, אצלם דווקא בסדר. הם עושים מה שהם רוצים. וזה לא סביר. הרי הכוונה היא שהפליטים יחזרו הביתה. כן.
שהשתנו שם התנאים. כן. לא שיערפו את ראשם, לא שיכניסו אותם לכלא. אז אתה אמרת שמשפחה אחת ממש בעת האחרונה עברה לקיבוץ. אבל המדינה היום לא עושה כלום. המדינה לא שינתה את דעתה מאז שהם הגיעו. לא שינתה את דעתה, וגם לא יוזמת שום דבר. ולכן יש בעצם תוהו ובוהו. ואפילו התפלאתי, שאחד מהמנהיגים שנבחרו לפני חצי שנה, הרים לי טלפון לפני חודש ימים, אמר לי, יואל, תמצא לי קיבוץ. אנחנו רוצים משפחה עם שני ילדים לצאת מדרום תל אביב. נקלטו בקיבוץ? נקלטו בקיבוץ משגב עם. יש לנו עוד קיבוצים שמוכנים לקלוט. היה צריך לשכנע את הקיבוץ? לא. יש לנו היום איזה 10 קיבוצים שמוכנים לקלוט. מה ההיגיון של הקיבוץ שמוכן לקלוט את האנשים האלה? הקיבוצים נמצאים עדיין בתחושה שבזה יש כמעט הצלת חיים. למעשה זה לא כך המצב, כי היום אף אחד לא עושה שום דבר. והפליטים נמצאים בדרום תל אביב, ובצדק יש מצוקה עצומה שם. של תושבי דרום תל אביב. של תושבי דרום תל אביב, וצריך להוציא את הפליטים מתוך דרום תל אביב, לפזר אותם בכל הארץ. אז אתה מאמין... זאת הייתה התוכנית. כן. רגע, קיבלנו הצעות ממושבים, מקיבוצים, כולל עבודה בחקלאות, כולל הכשרה, פנינו למדינה, המדינה עמדה להקים מנהלת, עמדה להשקיע בזה, פתאום הכל נעצר. נעצר, כי ראש הממשלה שדווקא רצה ללכת לקראת, פתאום לא היה לו את הכוח הפוליטי לבצע את ההחלטות הנכונות, ואנשי דרום תל אביב רוצים דבר אחד, תושבי דרום תל אביב, לא שנפזר את הפליטים בכל הארץ, אלא שנוציא אותם מהמדינה היום. אבל בואו נחזור לראש הממשלה ולממשלה. לו אתה תציע פתרון שאומר שאותם 40-50 אלף איש יחולקו ל-20 קהילות, שזה בערך 2,000 איש בקהילה מפוזרים, ובכך תיפטר בעיית המצוקה בדרום תל אביב. זה פתרון שמקובל עליך? בוודאי, המדינה אמרה יותר מזה. מוכנה אפילו להביא קרוונים, מגורים, להוריד לערבה, להביא לגליל. אבל לא למושבים. אזרחות, רק זמני. ברור שזמני. ברור שזמני. אחרת יגיעו מיליונים אחרים. לפני שנה וחצי, אני כבר עוסק בזה שנה וחצי, כן. הגיעו 10 מנהיגים שלהם מאריתריאה, לא מתוך אריתריאה, מאירופה, כדי לתכנן פה, יש פה קרוב ל-20 אלף חברים מאריתריאה, עם שמות, עם רשימות, שרוצים לחזור הביתה, שרוצים שהתנאים שם ישתנו, לחזור למולדת שלהם. אין להם כוונה להשתקע פה. 10 אלו, השגתי להם אישור מיוחד לבוא לשבועיים, חתמתי על ערבות, נתנו לי 2 מיליונרים, כסף, זה עלה 1 מיליון שקל, ערבות, לשבועיים כדי שהם יהיו, ייפגשו עם החבר'ה שלהם, ואחר כך הם חזרו למדינה שלהם. אתה מבין למה הממשלה מהססת לבצע את התוכנית הזאת? רגע, האריתראים האלו 20 אלף רוצים לחזור למולדת שלהם. כן. המדינה, היום יד ימין לא יודעת מיד שמאל, דווקא ראש מנהלת ההגירה. פרופסור. נו. שלמה מור יוסף. מכיר את זה היטב, מעוניין, רוצה, אין היום מי שיקבל את ההחלטות. אבל זה מדיניות ממשלתית, כן. אין היום מי שיקבל את ההחלטות. החברים שהלכו לקיבוץ משגב עם, מה יהיה מעמדם? הם תושבים. תושבים. הם מחכים לרגע לשנות את המצב שישתנה שם המצב. אז מה, הקיבוצים מתייחסים, אלה שהביאו עניין מתייחסים אליהם כמו המתנדבים של שנות ה-70 וה-80 שבאו אל הקיבוצים? אז באו מסקנדינביה, מהולנד, עכשיו יבואו אליהם עובדים. זה לא ככה. אלו שבאו למתנדבים, באו לתקופה קצרה מאוד של שנה עד שנתיים. פה החבר'ה שבאו, הם בעצם באו לשנה, שנתיים, 3-4 שנים. אני מעריך שזאת התקופה שתוך 4 שנים, משהו כזה, הם יוכלו לחזור הביתה. הם בקשר עם השגרירויות שלהם. רגע. בוא ניגע בעוד נושא, כן. פה במדינה לא יודעים את זה, או לא מאמינים. אתה יודע מה? הבאתי חברי כנסת, שיפגשו איתם, את מוסי רז, אייל בן ראובן, אפילו את אורן חזן הסכים, ושמעו מהמנהיגים שלהם, אנחנו רוצים, כשהשתנו שם התנאים, לחזור הביתה. כן. לא באנו כאן להשתקע. ברור. הם ברחו ממצרים, הגיעו לכאן, כי הם היו בסכנת חיים. נעבור לנושא הבא שלנו, אנחנו רוצים לדבר על התנועה הקיבוצית, אתה נולדת, גדלת, פעלת בשמה 25 שנה, ואני רוצה לשאול אותך, האם התנועה הקיבוצית, לדעתך, יש לה עוד תפקיד בחיזוק החברה הישראלית, או שהיא עשתה את זה בתחילת הדרך והיום היא נחלשה?
קודם כל, בתנועה הקיבוצית אני גם ריכזתי את חטיבת בני הקיבוצים, תנועת הנוער של הקיבוצים. אני חושב שיש חשיבות עצומה לתנועה הקיבוצית. יש לה עוד תפקיד בהווה ובעתיד של המדינה? בקיום, קודם כל, בקיום הפיזי של הקיבוצים. אם תחבט כל החשמל, את כל האורות במדינה, תדליק רק את האורות של הקיבוצים והמושבים. תראה, תזהה את גבולות המדינה. ו... זה תפקידם ההיסטורי שנחרט לנצח. נורק. אבל נורק, היום... אתה יודע, למשל, אתה יודע שגבולות המדינה הם לא סגורים, מוחלטים. עוד יש לנו ויכוחים גדולים. איכן יעברו הגבולות? איפה יהיו גבולות בעתיד? איכן שיהיו יישובים, שם יהיה הגבול. את הצבא אפשר להזיז. אנשים חיים על אדמתם, בעיה עצומה להזיז, כן. אם בכלל ניתן. אני אתן לך דוגמה, למשל בית הערבה החדשה. המיקום של בית הערבה החדשה, שנקבע, שים לב, בשנת 95, על ידי יצחק רבין, ראש הממשלה ושר הביטחון, שנרצח. כן, בוכה ים המלח בית הערבה. נכון, כן. הוא מסמל את הגבול המזרחי-דרומי של הרשות, של יריחו. והוא בכוונה נקבע שם בית הערבה החדשה, הזזנו אותם מבית הערבה הישנה למקום החדש, כדי שאי אפשר יהיה, הרשות לא תוכל להתרחב ולהגיד עוד מטר ועוד מטר. הוא מסמל את הגבול, בית הערבה לא תזוז, אלו, זה הגבול כן. הדרום-מזרחי של הרשות. בואו נדבר על הצעירים, יואל. עכשיו, לגבי הנושא הזה של, של העתיד, של התנועה הקיבוצית בתוך המדינה, תראה את החקלאות, אנחנו מדינה במצור. זה לא שאפשר יהיה לייבא אבקת חלב, חיטה וכדומה. אנחנו כבר 70 שנה במצור, עוד איש לא יודע מה יהיה פה בעתיד. החקלאות, יש לי טענות קשות למדינה, על זה שהיא לא תומכת. אנחנו מדינה שמקבלת הכי פחות סבסוד בארצות הברית, ברוסיה, ביוון, באירופה, בכל מקום מקבלים, בצרפת, כן. מקבלים הרבה יותר סבסוד מה שבמדינת ישראל. ואנחנו רוצים לחיות לא רק על עמל כפינו, אבל על פרי האדמה. כן. בוא נדבר על הצעירים של התנועה הקיבוצית בעבר, שאתה היית מגד, אני בטוח שהיו לך מ"פים וחברים טייסים, ואתם, בני הקיבוצים, הייתם בצמרת של העשייה הביטחונית בצה"ל. האם התמונה הנכונה גם היום? תשמע, אתה זוכר שאנחנו רק 1.5% מהאוכלוסייה? כן. בעבר, כשהיינו באים למסדר סיום קורס תנים בבה"ד 1, 30-40% מהקצינים היו בני קיבוצים. אני גאה מאוד מאוד שבשני העשורים האחרונים גם הכיפות הסרוגות הצטרפו. הם החליפו אתכם? הם הצטרפו אלינו. אנחנו שמרנו על האחוז שלנו. היום עומדים במסדר הסיום כ-12-13% במסדר הסיום זה בני קיבוצים. אלה הנתונים. היום אנחנו הולכים, אתה מוצא אותנו למשל במשימות חברתיות לשנת שירות. אתה יודע שהיום מתוך 1,400 בוגרי י"ב בתנועה הקיבוצית, לפחות כ-800 הולכים לשנת שירות. שים לב, למעלה שזו התנדבות נטו. נכון, למעלה מ-50% הולכים לשנת שירות. ואחרי זה הם הולכים לצבא והולכים לקצונה. אתה תמצא אותנו בקצונה, ביחידות הקרביות, ומי שסופר בודק את זה היטב, אז רואה שאנחנו נמצאים, אבל מה שהייתי מצפה, שבקורס קצינים אתה מוצא עם 40% חובשי כיפות. הייתי מצפה שמכל שדרות העם, הצבא הוא צריך לתת לו את המשקל של כל חלקי העם. לא רק הקיבוצים הדתיים, יש לנו גם החילונים. ואני בהחלט מצפה, אתה רואה יחידות, למשל בגולני, בגדודים שלמים, שכל המ"פים, כולל המגד, הם חובשי כיפות. פעם זה היה עם התנועה הקיבוצית. אין לי נגד זה, נכון. כן. אין לי נגד זה שנובר. ההפך, טוב שנמצאים. אבל אני חושב שזה צריך להיות, לתת ביטוי לכל חלקי העם. כן. בשדרה הזאת. רגע. הגענו לדקה האחרונה של השידור. אני חושב שמשל בנושא, ציינו את הנושא של הצבא, אני קורא היום, והתחלתי מזה לפני 8 שנים,
שעוד הייתי בתפקיד בתנועה הקיבוצית, לעורר ולעודד את בני הקיבוצים ללכת, אתה יודע לאן? לחטיבת כפיר. אנחנו מאוד, מאוד גאים... חיל הרגלים של צה"ל. מאוד גאים כן. בכך שאנחנו באים עם ערכים, שאנחנו יודעים הרגישות בלחיצת על ההדק, אנחנו צריכים להיות שם. מהתקופה שלי עד היום, הולכים כל שנה 200-250 בנים לחטיבת כפיר. לפני הסערות, לפני קורס חובלים, לפני קורס טייס, שם אנחנו צריכים בוא. להיות. לסיום, הגענו לסיום, האם אתה בוא, רואה... הזמן עבר פה. כן, הקיבוץ... עוד לא דיברנו על ההתיישבות. יש עוד הרבה מה לדבר. בבקעת הירדן. נכון. על כך שאנחנו צריכים להבטיח את החלק הזה של כן. הארץ. אתה רואה, לסיום בתשובה קצרה, קיבוץ חדש באופק שיוולד על אדמות המדינה? או שכבר בבחינה הזאת מוצא העניין? הקיבוץ האחרון שהוקם על אדמות, זה היה האזרוח של אשבל ליד העיר סכנין. זה קיבוץ של הנוער עובד. אשבל. אשבל. ואולי יקומו עוד קיבוצים בעתיד? אני חושב, תראה, קודם כל, יש תופעה חדשה. תשובה קצרה. בעשור האחרון של קיבוצים עירוניים. כן. כיוון שהמדינה, בהקמת קיבוץ, היום המדינה לא מאפשרת, לא משקיעה כן. בהקמת קיבוצים, אלא היא משקיעה בהקמת יישובים קהילתיים, תשתיות של מים, ביוב, לא. חשמל. רגע. יואל, אנחנו חייבים לסיים. זה 800 משפחות. אז אתה אומר שאתה אז אופטימי... קבוצ... מקימים קיבוצים עירוניים. עוד קיבוצים. רגע, שזה בסדר גודל של 20, 30, 40 חבר'ה. אין כמעט עיר שאין שם שאין קיבוץ עירוני. קיבוץ עירוני. שם סימה שלו זה פעילות חינוכית חברתית. אתה רואה את זה במגוון. הגענו לסיום תוכניתנו. והלהט שלך נשמע גם בזמן... תעמוס בבית שאן. שאנחנו קיבוצים מדועים, חותמים עירוני. את המשדר. יואל מרשק, תודה רבה שבאת אלינו לאולפן עם המסרים החברתיים של התיישבות, סולידריות וביטחון. תודה רבה. תודה רבה לך. צופים יקרים, סיימנו את תוכניתנו, נשוב וניפגש גם בשבוע הבא בזמן הזה. כאן אליהו בן-און, מפגש אקטואליה. שלום רב.